שלום לכולם, ואני עוד פעם עובד, כי זה באמת הסרטון האחרון. מה שהעליתי לפני שנייה וחצי זה סרטון המשך של זה, ועכשיו אני הולך לעלות זה. מי שראה את שתי הפרקים, את שלושת הפרקים אני חושב, הם לא יצאו כל כך טוב, ועכשיו זה הפרק האחרון לגמרי, השלישי והאחרון, ואני הולך לעשות פרקים על קריש רויאל, סדרה. הוא תעלה. קחו שנייה. אוקיי, הנה, אני רמה 22. זה מה שיש לי בתיק. יכולתי גם כל הפוקימונים שיש. אנחנו נעשה את זה מהר. זה הפרק האחרון, אולי זה הפרק האחרון, אולי זה הפרק 4, אם נגיע ל10 לייקים, שאני לא כל כך טוב, אני אעשה פרק 4, שאני הולך בלכו תפוס פוקימונים. בבית שלי, וכל זה כל הכסף שיש לי, ואני אראה לכם כל הדברים שהמתנים שלי, לא יודע, בואו נראה כמה אנחנו. 82, ו-82, ואיזה, אז, בואו נראה כמה לא יודעת מה זה, אבל זה סיבורגים. אני אראה לכם לא את כולם, לא כל התגים האלה, ועכשיו אני אראה את פוקדקס. מי שלא יודע, 0.53.1. עכשיו אני אצא שנייה מהפוקימון. עכשיו שנייה, ניכנס לדבר הזה, שזה ניכנס לפה, נבוא לפה, שנייה, רגע. אם אתם לא רואים, תגידו לי. אנחנו פה שנייה. אוקיי. אנחנו פה כבר נגמור, כי אני רק רוצה להראות לכם את הציטים ואיך שזה עובד, וזהו, ונגמור פה. עכשיו אני הלכתי, זה מעביר למקום אחר. אני מקום אחר. טוב, אני יכול לתפוס ככה פוקימונים. או שנייה, זה קצת נתקע, כי יש לי הרבה דברים. או בשביל סוף הפרק נתפוס. וואי, אומרים, יהיה בשביל רגע, לא יש לי מקום, לא באמת אני מקום. נתקע יותר מדי, אז אם אתה אני אעצור,
לא רוצים שתראה נקיות. כמה שאתם רוצים אניגמק, מה שזה לא יהיה, או מק, או המשך הראשון שלו. פלוס! באמת! וככה זה שיש יותר מדי דברים. גם כאילו כי התמונה של הסרטון היא לא כל כך טובה, והשיטים זה הרבה, גם הפוקימון זה הרבה גיגה, וגם הפלאפון שלי אין בו הרבה מקום. אני יכולה למלות את זה עוד. יואו, זה שטויות. אני רק נפרוץ את הפוקימון האלה, ואנחנו נשתחרר, אבל זהו. נו מהר, או, זה מק, נכון? לא, שיתנו. אני שונא שזה מחזיר אותי לישראל. או, כן. what? the fuck? מק? שיתנו. עדיין זה נפרד. אז הפוקימונים נעלמים. נו מק, נו. לא, רק שזה לא תקע. שיט, נו. אני מסיים שזה נקע. אוי, רמה קטנה. אני עדיין זוכרת, אני לא רוצה שיברח. אני לא רוצה שיברח, כי זה ראיתם איך זה נקע. חסר לי קודם להפתק הדיקס. זה לא מעק. זה הפיתוח העונה, ידעתי. טוב, זה בסדר, אני חייבת מעק עכשיו רק. טוב, אז אם אני אמצאת מעק, אנחנו נמשיך קצת. ופוקימון אחרון היום. טוב, אז אנחנו נגמור פה כי יש לי 2 מידת דקיות, ויאללה.